את תרגיל הפתיחה של מופע הראווה, תרגיל בהתעמלות אומנותית, ינינה בטריצ'ינה מרוסיה, שהגיעה לכאן לתחרויות ההתעמלות האומנותית שיערכו ביום רביעי. היא ממוסקבה, ילידת טשקנט, הייתה מקום שני באליפות אירופה לנוער 93, מדורגת תשיעית בעולם. גם כן, לא ראינו בארץ הרבה מתעמלות ברמה הזו בספורט הזה. המתעמלות חייבות לבצע תרגיל באורך של דקה וחצי. ההתעמלות האומנותית, כמובן ספורט לנשים בלבד. המתעמלות גם בנויות בצורה שונה מהמתעמלות בהתעמלות על מכשירים. אלמנטים של ריקוד, תנועה, בשילוב עם המוזיקה, עם המכשיר. וברמה הגבוהה ביותר זוהי אומנות לשמה. ינינה בטריצ'ינה. יאנה בטריצ'ינה.